שמח זה מה שחשוב. כתבה ריקי זקן. העיקר שאני שמח זה מה שחשוב. הפה שלי מחייך זה מה שחשוב. אני אומר זה מה שחשוב. אני אוהב זה חשוב. אני סולח שוב ושוב. ויום עולה, יום מתגלה. את המשחק הזה אני אפצח, אני אומר לך, העיקר שאני שמח. זה מה שחשוב.